הרב טאו פרסם מכתב נגד הבית היהודי בחריפות, כאילו זו מפלגה מלאה בצביעות. אמנם גם אם עושה פה ושם טעויות, בסופו של דבר היא פעלה ופועלת הרבה דברים טובים, ולא חסרים בה אנשים ירא שמיים שכל כוונותיהם טהורות. יש דברים שהיא טועה בהם, וזה חיסרון לכל מפלגה. אבל האם מתוך כך אפשר לפרסם ברבים שמפלגה זו נוסעת את שמה בשקר? זו הלכה בהלכות תוכחה. חייבים להוכיח. חז"ל אומרים, מי שמוכיח יכול להוכיח אנשי ביתו, ואינו מוכיח נתפס על ידם. בפירוש יכול להוכיח, יש לו השפעה. ומי שיכול להוכיח אנשי עירו, הוא אדם עם השפעה, הקרנה, ולא מוכיח, נתפס על ידם. ומי שיכול להוכיח אנשי מדינתו, הוא אדם עם היקף כלל המדינה, ואינו מוכיח, נתפס על ידם. חורבן בית ראשון, אמר הקדוש ברוך הוא, חזקיאל הנביא, לכתוב על מצחם של הרשעים תו מוות, וגם של הצדיקים. למה? כי הם לא הוכיחו. אז הם נושאים באחריות. אומרת הגמרא, זה בשבת, נ"ה בערך, או נ"ג, אבל גם אם היו מוכיחים, זה לא היה מועיל. בכל זאת, היו חייבים להוכיח. קושיה, הרי תוכחה, זה כדי שיועיל. אם זה לא מועיל, בשביל מה להוכיח? שם שמצווה לומר דבר נשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. אבל צריך להבין מה פירוש המילה מועיל. אין הכוונה שזה מועיל מיד. זה יכול להיות שזה מועיל באופן מצטבר. מה פירוש דבר שאינו נשמע? אין הכוונה שאינו נשמע מיד. נשמע הכוונה שאדם שמוכיחים אותו, יש לו יכולת מוסרית ואינטלקטואלית להבין מה שאומרים לו. זה לא אומר שמיד הוא יקיים, אבל הוא מבין מה שאומרים. זה מועיל באופן מצטבר. עיין שם בסוגיה. על החכמים שלא הוכיחו את הריש גלותא. בבבל הייתה לנו מין עצמאות כזאת, שהבבלים נתנו. לא היה ריש גלותא. הרמב"ם אפילו כותב בהלכות סנהדרין שהריש גלותא הוא במקום מלך. זה מין מלך כזה. ולא תמיד הוכיחו את הריש גלותא. זה לא אומר שאם היו מוכיחים מיד היה עושה. אז למה להוכיח? שלוש סיבות. א', זה גם אם זה לא יועיל לתקן, זה יחסום את ההידרדרות. זה גם דבר גדול. מה שנקרא קרב מאסף. אתה מפסיד את הקרב, אבל יש הבדל אם נופלים לך בקרב 5,000
חיילים או 500 חיילים. כמו רמת הגולן, אחרי יום הכיפורים, בהתחלה היו קרבות בלימה. בית. יש השפעה מצטברת. יש הבדל גדול בין מדינה. שאנשי השלטון הולכים בדרך לא נכונה. ואנשי הרוח מהנהנים בראשם בהסכמה. יבודה. ואיפה שאנשי הרוח צועקים. אז יש תקווה. שלוש. עכשיו הוא לא שומע. אבל אולי תיווצרנה נסיבות שיפתח הלב והוא ישמע. מה הוא ישמע? מה שנאמר. משל למה הדבר דומה? אומר רבי נחמן מקוצק. אגב, העין היה הזה יש בלאמונת איתנו של הרב ציטאו. אריכות גדולה, הוא מסביר. רבי מקוצק, והיו הדברים האלה על לבבך. בפירוש על לבבך. בתוך לבבך. לא. אתה מדבר, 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 זה לא נכנס אל הלב. זה שוכב על הלב ערימות, ערימות. אבל לפעמים נפתח הלב. אז מה ששוכב על הלב נכנס בפנים. אבל אם אין ערימות על הלב, כשנפתח הלב, אין כלום. לכן, מצוות תוכחה, במיוחד כלפי השלטון, היא בגדר הזה, כי השלטון, אין מה לעשות. הוא לא אידיאלי. וזה מה יש. עד אשר יבוא המשיח, והיה צדק אזור מותניו, והייתה ונח עליו, רוח השם, רוח דת, חוכמה, וזה וזה. בינתיים, אנשים בשלטון, הם אנשים קשים, כוחניים. למה? כי גם הנשלטים הם קשים וכוחניים. אתה לא יכול ללטף אותם ולנשק אותם ולתת להם דבר תורה. רק בכוח זה הולך. הם חייבים להיות קרוצים מאותו חומר של האנשים שהם שולטים עליהם. אז הרב דרוקמן, הוא היה חבר כנסת, ואמר דברי תורה, חשובים, קדושים, עליונים. זה לא הזיז אף אף לאף אחד. א', בגלל שהוא דיבר, זה היה ריק שם. זה לא עניין אותם, שיעורים של הרב דרוקמן. זה לא ישיבה שם. וגם אלה שהיו, לא אכפת להם. למה? כי אין לו כוח. אמר מקיאוולי. בספרו הנסיך, על הנסיס, נסיך האיטלקי, שכחתי איזה ארץ היו שם ארבע ארצות, לוקרציה בורג'יה. איזה שיטה הוא פועל, איך הוא מצליח, לפני, לא יודע, 500 שנה, 400 שנה. הוא היה שגריר של מדינה קטנה באיטליה, אולי פלורנסה, לא זוכר. הוא מתאר איך מצפצפים עליו. כי אין לו כוח. צריך להיות אריה או שואל. אריה כשיש לך כוח, שואל אם אין לך כוח. באורמה. אחרת אתה לא יכול להזיז כלום. הוא לא בעד זה. הוא כואב את זה. אבל הוא מתאר זה הולך ככה. לכן אנשים שעוסקים בפוליטיקה הם אריה ושואל. הם לא מדברים כמו אריה ושועל, מדברים יפה, אבל הם אריה ושועל. עד אשר יקום יבוא משיח צדקנו. אבל תגיד תודה שזה אריה ושועל יהודי, ולא אריה ושועל בריטי או טורקי. שסך הכל אריה ושועל יהודי זה הרבה יותר מוסרי. ובכל זאת, אנשי הרוח, חייבים לדבר וחייבים לצעוק על מה שלא בסדר.
ולא להתפשר. פה, בבית המדרש, לא מתפשרים. קושיה התוספות על רשי, די תוספות. למה אתה כזה? אי אפשר לעבוד איתך. אי אפשר, אי אפשר. כל פעם אתה מחפש את רשי, מקשה עליו קושיות. צריך יהדות מקשיבה, מחייכת, מתחשבת. אף פעם לא ראינו אותך אומר, אמנם רשי אומר ככה, זה לא דעתי, אבל בשביל דו-קיום ידידותי אני מוותר. אתה קשוח. מה זה? אבל פה זה בית מדרש. בית מדרש זה משכן האמת. זה לא פה הכנסת, עם פשרות על גבי פשרות. ולכן צריך להוכיח. וצריך לומר את הדברים בעברית ברורה. זה נכון. שפוליטיקאים הם מתפשרים. אז מי שמתפשר, הוא לא מנהיג. הוא עסקן. אנחנו לא נגד עסקנים. אפשר לקבל ספר אורות. עסקן, הוא עושה עסקים. אנחנו לא נגד עסקים. הוא סוחר. הוא עושה עסקאות בכנסת. אני נותן לך זה, אתה נותן לי זה. אבל זה לא ככה בבית המדרש. אומר תוספות לרשי, תוותר לי על הקושיה הזאת, אני מוותר לך על הקושיה הזאת. מה זה עסקים פה? אז, עסקנים, אני לא נגד עסקנים, אורות עמוד קוף י' ד' הירידה הגדולה, זה פרק שנקרא הירידה. איזה פרק ארוך, ירידה גדולה. המצב הישראלי ויחוסו לאנושות, וכן, עמוד קוף י' ד', אפסו גיבורי חיל ענקיים, וירבו במקומם עסקנים נמוגים ודלי מעש, בוסים בתית חוצות של רעיונות קטנים שיש בהם מיני מסחרים חומריים ורוחניים. זה סוחר. יש סוחר פרטי, אני מוכר לך, אתה מוכר מסחר. ואני לא אידיאליסט, אני לא מחלק מזון חינם לעניים, אני סוחר. אז גם שם, מסחר גדול. תמיד אנשים אומרים לי, תגיד לפוליטיקה איזה, תגיד, כדי להיפטר מהם אני מטלפן. מטלפן, חבר כנסת, הפיע איתם, גם היה שר. ואני אומר לו, תראה מה עם זה. הוא אומר לי, בנימוס, שזה לא בשבילי, זה מסחר סוסים. סיפרתי למישהו, חלק עליו, גרוע ממסחר סוסים. זה מסחר סוסים. אבל זה סוסים גדולים. זה המדינה, וזה דברים חשובים. ולכן, לא להתייאש, כלומר, זה הקץ המגולה. זה יסוד כיסא השם בעולם שאומר הרב קוק. הוא לא אומר שזה יהיה מחר, אלא זה האידאל שחותרים אליו. אז אל תירק על המדינה בטענה שהיא עוד לא יסוד כיסא השם בעולם. אבל מצד שני, לא לוותר ולא לשתוק. אלא מה שלא בסדר, צריך לצעוק ולומר בעברית ברורה. לא צריך לומר לבן אדם, אתה רשע, אתה פושע, אני יורה עליך,
אני דוקר אותך עם סכין. לא אמרנו את זה. בתחום האישי, ידידות ואהבה. אבל צריך לומר את הדברים הברורים. ככה לא מנהלים מפלגה דתית. ככה לא. בעסקים. עסקים זה לפי הנסיבות. כרגע מוכרים קלמנטינות בזול, יש עודף קלמנטינות בשוק, אני קונה, מאפסן, עולה המחיר, מוכר קלמנטינות. יפה מאוד. דווקא קלמנטינות זה בריא, אבל אפשר גם לקנות דברים חסרי ערך. ככה זה מסחר. קנה מזול, מוכר ביוקר. אבל צריך לומר דברים ברורים. אז יש מפלגות שהן גמישות, כל המפלגות גמישות. זה נקרא אופורטוניזם, אופורטוניטי, הזדמנות. זה הולך טוב, הולך על זה. לא הולך טוב, הולך על זה. מה דעת הקהל אוהבת עכשיו? דעת הקהל אוהבת תל אביב. אני אבנה את תל אביב. מה דעת הקהל אוהבת עכשיו? שיוכלו להתחתן בלי נישואים. אני בעד להתחתן בלי נישואים. אני עושה חקר שווקים, ואני מוכר מה שאנשים רוצים. לבנות תל אביב זה מצווה. אבל נישואים, בלי חופה וקידושים, אני נגד. אני לא אמכור דבר כזה. ואם יעשו, יעשו, מה אני יכול לעשות? אני לא אזרוק אבנים. אני לא מסכים עם זה. אז אם לא תסכים עם זה, אתה תרד בנקודות שלך. אז אני ארד בנקודות שלי. אי אפשר לעשות מסחרים עם התורה. זה מוחלט, זה נצחי. זוכרים את הבדיחה שנפגשו האפיפיור, האימאם המוסלמי והרב הראשי לעולם. ואמרו, צריך שלום בינינו. הרי בסופו של דבר כולנו מאמינים בשם. הלא אל אחד ברענו. טוב, אז בשביל זה צריך ויתורים, ויתורים כואבים. טוב, האפיפיור שיודע שישו הנוצרי זה מעצבן. גם אותנו, גם את המוסלמים, אומר, אני אוותר על ישו הנוצרי. נבהל האימאם, אומר, אני מוותר על מוחמד. ואתה הרב הראשי לעולם, על מה אתה מוותר? אומר, אנחנו תמיד היינו בעד שלום. לא אנחנו עושים מלחמות. על מה אתה מוותר? אני אף פעם לא דרשתי, על מה אתה מוותר? בלי ויתורים כואבים, אין שלום. נלחץ אל הקיר, אמר, אני מוותר על אמירת יקום פורקן השני בשבת, שזה מתפללים שם, על מה? מתפללים עבור ראשי הישיבות שבבבל. על זה הוא מוותר. שזה נודע בעולם, כעסו עליו. איך הוא איז? נפטר על יקום פורקן השני וראשי ישיבות שבבבל. אבל אין ראשי ישיבות בבבל. אי, לא משנה, אי אפשר לבית בחוק. זה לא למסחור. אז אנחנו יודעים שפוליטיקאים, אז יש פוליטיקאי, הוא מנהיג. מנהיג הכוונה, הוא קובע על עצמו מטרה. הולך ישר ולא סוטה ימין ושמאל, הולך ישר, כמו מאו צה-טונג, שאנחנו לא מסכימים איתו, אבל הוא קבע מטרה והלך. ויש שמנווטים בזיגזג, דוחפים פה, מה זה? אמרתי כן, עכשיו לא, לא כן, כן, לא, לא כן. מה זה פה? שאלה בשם מי אתה מדבר? אז כבשנו במבצע סיני, תעלת סואץ,
אמר בן גוריון, אנחנו שם. כל זמן שאנחנו שם, לא נוותר מילימטר. בית שלישי. מה זה קשור לבית שלישי? אני לא יודע, בית שלישי. באו האמריקאים, הרוסים, לחצו עלינו, על האנגלים והצרפתים. אמר בן גוריון, אמר לו, יוצאים. אבל אמרת שאנחנו לא יוצאים משם. לא. התכוונתי לומר, כל זמן שאנחנו שם, אנחנו לא יוצאים. אנחנו לא שם, אז מה הבעיה? זה פלפול חריף זה. זה לפוליטיקאים. כל פוליטיקאי לומר, אסור לזוז משם. זה לא בסדר לזוז משם, אבל יש לחץ, ואני חייב לוותר בגלל סיבה א' ב' ג'. בסדר. גם מנהיג לפעמים לא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה. אבל זה מפלגה דתית. מפלגה דתית, עם דגל התורה. אי אפשר לעשות עסקים בשם התורה. וזה תמיד ככה. המזרחי הוא פשרן. כבר כתב הרב קוק. אפשר לקבל את הספר של הרב גרינוולד? איך קוראים הספר? הספר נורא. מה? אשר בחר בנו. אשר בחר בנו הכוונה בישיבה הזאת. וגם אחרים. עמוד אחרון. זה הוכחה שקראתי כל הספר. לא תמיד. כותב הרב קוק על המזרחי, דעות ממוצעות ופשרניות שיש בהן מעין חולשה גופנית ורפיון נפשי, אינן עלולות, כלומר עשויות, לנצח בתכונת רבת פעלים כתכונת התחייה הלאומית שלנו. שרוח השם אל עולם מתנוסס מכל עבריה. התחייה הלאומית זה דבר אדיר. המזרחי. עלינו להזדיין בכוח רוחני גדול, בדעות מוחלטות, מקוריות וקבועות, העלולות בכוח החיים שלהן, להראות את הדרך על כללות השאיפות החדשות שנוצרו בימינו, ברוח השם המאיר, לתחייה את עם קודשו. זה איגרות ראייה עוד איגרת. לתשובה גדולה אנחנו נקראים, לתשובה מאהבה לכל מכשיריה, ודווקא בעת משבר גדול, בסכנה עצומה צריכים לקחת את המעולה שבתרופות. רדיקלים, רדיקלי בעברית קיצוני. רדיקלים אנו מוכרחים להיות. בפשרות למחצה, לשליש ולרביע, מאומה לא נתקן. האמונה עבדה, הולכת ומתדלדלת, מפני שהופרה תורתה אין דורש מבקש. עוד איגרת, המזרחי בתוך ההסתדרות הציונית פנימה ישמיע קולו, קול עז, לא קול רפה ומתנודד. יאמר בגאון שהוא, רק הוא, הנה הוא התוכן הקיים של הציונות, אפילו בערכי החילוניים. יש עוד איגרת אחת. לכן, יש שם פשרנות יתר. אבל תראה, המציאות היא כזאת. אז מה? לא תמיד בפוליטיקה, יש הטווח המיידי. מיידי, בינוני, ארוך. צריך שלושתם. גם בצהל. מתכננים דברים לבעוד 10 שנים, עוד 50 שנה. אי אפשר ברגע האחרון. אבל זה בא על חשבון ההווה. נכון. אז מה? או רופא, רפואה. משרד הבריאות, מיליונים. מאות מיליונים.
מחקרים רפואיים. יושב לו רופא עם שופרת, גלום, גלום, גלום. מסתכל, גלום, גלום, גלום. יש לו כאלה שופרות, וזה רותח, גלום, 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 גלום. אנשים אומרים, אולי במקום שזה גלום, גלום, אני אין לי כסף לקנות תרופות, וזה עולה ביוקר, ואנשים מתים, והוא יושב לו במעדה, ושופך בקבוקים ועושה גלום, גלום. נכון, מה נעשה? אבל בסוף נצליח, נציל מאות אלפי אנשים. אי אפשר רק קצר טווח. טווח קצר, טווח בינוני, טווח ארוך. אז כאן הוא עורב להזדמנויות. קונה בזול, מוכר ביוקר. זה עסקן. עסקן קדוש, עסקן טהור. מנהיג עוד 50 שנה. מה אתה מוכן לומר לי? מה אתה רוצה שיהיה במדינה הזאת עוד 50 שנה? תכתוב. תכתוב לי מה יש היום, ותכתוב לי מה הנתיבים שאתה מתכנן. אז אתה מנהיג. אבל לא פשרנות יתרה, עסקנות יתרה, מאבק קשה, דת ומדינה. עיין מאמר שכתב, ויתורי כהנים, שנקרא, אנו קורטים אמנה. יש שם עושה אמנה חברתית, חדשה וכו' וכו'. שבת, יחללו שבת במרכזי בידור, אבל ישמרו שבת בתעשייה. יאכלו אותך, אתה תוותר על זה, שיטת הסלמי, מורידים, מורידים. אבל גם עקרונית, אני לא מסכים, לא לזה ולא לזה. אבל מי שתסכים ושלא תסכים זה קורה, אבל אני לא חותם על זה. אם אני חותם אני אבוד, אני לא מסכים. אני לא זורק אבנים על מישהו אחד לשבת, אני לא מוותר. רבינו הרב ציודה, סבלנות אין הוויתור, אני סבלן, אני לא מוותר. מה זה רעיון דוגמה? כיוון שיש אנשים לא רוצים להתחתן, לא יכולים להתחתן, בלה בלה בלה, נסדר חתונה חילונית, לא יודע איך זה נקרא, שותפות, קוראים לזה, איזה מילה ששכחתי. מה זה? אתה חותם על מסמך שעוקר את קדושת הקידושין מעם ישראל? איך אפשר לדבר כזה? לחתום. אבל אם לא תחתום ממני, מה ממילא? אני לא אשם ממילא. אני לא יכול לתקן את הכל, אני אוהב את עם ישראל במצב הזה. ולכן, מפלגה דתית, היא לא יכולה להתפשר בעיקרון על דברים של תורה. היא יכולה לומר, אני לא יכול לעשות כלום. אני אנוס. אני אנוס, אני אנוס. הרבה פעמים אנוסים. זה משהו אחר. אבל לא שאני מסכים. כמובן, מי שעוסק בפוליטיקה, הוא לא מודע לכל הדברים האלה. הוא לא מבין מה שאני אומר. בסדר, אז צריך לומר. צריך לומר בתקיפות. צריך לצעוק. ישעיהו הנביא, הוא צועק, אוי גוי חוטא, עם כבד עוון, זרע מרעים, בנים משחיתים, קציני סדום עם עמורה. יודעים מה המקבילה של קציני סדום עם עמורה? נאצי. זה קציני סדום. לא, קצין. קצין אס אס. אוברשטנפיורר. אתם כולכם קציני אס אס. איך יש היום מדבר ככה? מה זה ככה מדברים? מה זה פה? מה זה כן? איפה אהבת ישראל? סנדר, סנדר, סנדר. אתה לא תלמד את ישעיהו הנביא אהבת ישראל. חיים באותו פרק כתוב בסוף, ציון למשפט תיפדה, ושביה בצדקה,
בכל אבל לפעמים צריך לצעוק. זה אחרת מייצור, אפילו באיגרת הרב קוק כותב לרב זיידל, שמתעצבן על החרדים שצועקים כל הזמן. הוא אומר, הם צועקים כל הזמן, וזה, אבל תדע לך, מה שהם צועקים כל הזמן, זה עוצר את ההידרדרות. אבל הם לא צועקים יפה. בסדר, איך קוראים לזה? אהבה, תוכחה מגולה ואהבה מסותרת. מה, החרדים הם לא אוהבים את עם ישראל? הם אוהבים את עם ישראל, אז למה הם צועקים ככה? כי הם אוהבים, אז הם צועקים. אחד לא אוהבים, לא צועקים. שימות, שיתבע, שיעלם מן הקרקע. הם אוהבים, אז הם צועקים. רבי יוסף, אם מישהו אהב, הוא נתן לו סתירה. אהב עוד יותר, שתי סתירות. עוד יותר, שתי סתירות. וזה לא מהווה סתירה. הסתירה. שאהב. מי רצה לשאול שאלה? רצה לשאול שאלה. אתה שואל למה הוא הוכיח ברבים? אתה שואל למה הוא הוכיח ברבים ולא ביחידות? זה השאלה. לפעמים מוכיחים ברבים. אפשר לקבל רמב"ם הלכות, הלכות משהו, הלכות דעות? לפעמים. וישעיהו הנביא הוא מוכיח ביחידות? לפעמים מוכיחים ברבים. תלוי בנושא, מה עכשיו? נלמד כל הלכות תוכחה. עיין בספר, שכחתי שמו. הלכת בדרכיו, יש פרק על תוכחה. מן הסתם הוא מדבר על זה. כי זה נושא ידוע. לפעמים מוכיחים ברבים. למה לא? מה, ישלח מכתב, ישים בכיס, פרק, הלכות דעות, צריך לגלות איפה זה. איפה הלכות תוכחות פה? זה בפרק, ודאי זה הלכות דעות. הלכות תוכחה. אני זוכר שיש על זה רבד, אז נחפש רבד. מישהו גנב את הרבד. איזה ספרדי, יורים. טוב, בקיצור, אומר לפעמים, מוכיחים ברבים. קודם מוכיחים ביחידות, אחר כך ברבים. אומר הרמב״ם, כמו שנהגו הנביאים. איך? פרק ו', הנה, הלכה ז'. הנה, המוכיח את חברו, בין בדברים שבינו לבין הדברים שבין המקום, בינו ובין המקום, צריך להוכיחו בינו לבין עצמו, וידבר לו בנחת, ובלשון רכה, ויודיעו, שאינו אומר לו אלא לטובתו, להביאו לחיי עולם הבא. אם קיבל מוטב, אם לאו, יוכיח פעם שנייה או שלישית, וכן תמיד חייב להוכיח עד שיקהו. וכלו. אחר כך הוא אומר, הלך החטא, מוכיח את חברו, לא ידבר קשות, שיחלימנו. במה דברים אמורים? בדברים שבין אדם לחברו, אבל בדברי שמיים, אם לא חזר בו בסתר, מחלימים אותו ברבים, מפרסמים חטאו, ומחרפים אותו בפנם, ומבזים ומקללים, עד שיחזור למוטב, כמו שעשו
כל נביאי ישראל? כמובן, אפשר לשאול, מה צריך קודם, אבל העיקרון. מחרפים אותו בפניו, מבזים ומקללים, עד שעזור להם אותם. מי עוד רצה לשאול שם? אנחנו לא מדברים פה על המחשבות הגנוזות בלב של האנשים הטובים שיש שם. אנחנו מדברים על ההתהלכות המפלגתית. שאומנם ההתהלכות המפלגתית יכול להיות שהיא נגזרת על פי אילוצי שטח. אבל הכיוון הפנימי שגנוז בהתהלכות הזאת, זה אומר זאת. גם אם לא חשבת על זה. זה לא משנה מה הוא חשב, מה הוא לא חשב. זה מוביל לכיוון הזה. זה מוביל לכיוון לא טוב. אז יכול להיות שהם לא מודעים לזה. לא מודעים. אבל הכיוון הזה זה מה שהוא אומר. כן. כן. הגמרא סוטה, ממתת עמוד בית, אומרת, אם אתה יכול, לא יכול לתקן את הכל, תתקן חלק, אבל לא להפך. פה אני מדבר על ההפך. שעד היום הזה לא חתמנו שאנחנו מתירים נישואים, בלי נישואים, ועכשיו פתאום כן. עד היום לא חתמנו שתלמיד ישיבה לא הולך לצבא, כן, לא, ופתאום כן. עד היום לא חתמנו לצמצם תקציבים לישיבות, ופתאום כן. זה נסיגה. זה לא שהגמרא אומרת, תתקדם לאט, העיקר שתתקדם. אבל פה אתה נסוג. ואני לא זוכר כל הדוגמאות. יש בעיר הזאת גנבים ורוצחים. אתה לא יכול לחסל שניהם בבת אחת, תחסל את הרוצחים. אתה גנבים אחר כך. מה הבעיה? אולי בינתיים גם הגנבים יעשו תשובה. אי אפשר, הוא אומר, אי אפשר לחסל הכל בבת אחת. אבל פה זה הפוך. זה לא שאתה מחסל בעיות, אתה יוצר בעיות שלא היו. שעד היום הזה עמדו איתנים בזה. ופתאום עכשיו, יש בסכר סדק וכולו. אני כבר לא זוכר כל הגורמים, כל הדוגמאות. אני לא אנשים טובים. יכול להיות שהם לא מבינים מה שאנחנו אומרים כאן. לא תמיד אדם הוא מבין. יכול להיות שהוא אומר, בוא תהיה במקומי, נראה מה תעשה. יכול להיות שהוא יגיד. אנחנו לא דנים אותם, אנחנו דנים את המפלגה, את המוסד, את הכיוון שלה, שהוא הולך בכיוון לא טוב. כן? כן. אתה תלך ואתה תסביר. קודם כל אפשר להבין שהוא לא שבע רצון. זה כולם מבינים. מבינים. טוב, עכשיו, האדם, אם הוא רוצה לדעת למה הוא לא שבע רצון, הוא ילך וישאל. הוא יכול לשאול? למה אתה צועק? אם זה לא מעניין אותו, הוא לא יבוא וישאל. מה אתה רוצה? שיהיה מכתב
באורך שאני מדבר עכשיו, 24 דקות 13 שניות, אתה יודע כמה זה יעלה בעיתון למלא? מי שרוצה ישאל, לא רוצה לא ישאל. אז היה פה לפני כמה ימים איש בכיר במפלגה, ישב, הוא רצה לדבר איתי. רק עשיתי לה תרגיל. קראתי לרב אבישי צרויה. ממנו לא יצא חי. טוב, בקיצור, הוא אמר, לא הבנתי מה שכתוב שם. אז הלכתי לשאול את רבותיי בישיבה, מה כתוב שם? הוא לא חייב ללכת לשאול את הרב טאו. יש לו הרבה תלמידים הרב טאו, מאות, אלפים. הלכתי לשאול את רבותיי. והסבירו לי, זה. אותו אחד של המכתב, מה שהולך שם זה חמור. אי אפשר כל דבר להסביר. אבל סיפרנו מה, שאליעזר בן יהודה, אדם טוב, וגם אמר שטויות. אמר שהחזון זה הייחוד השמי הגדול, אנחנו והערבים. ומה מפריע לייחוד השמי? התורה. כי כתוב בתורה, לא יבוא מואבי ומואב המוני בקהל השם. גזענות. ואחרי שכתוב דברים כאלה בתורה, אתה מתפלא שיש אנטישמיות? עד כאן דבריו. קחו זרב קוק. אנחנו רגילים לשמוע שטויות. ואי אפשר להגיב על כולם, כי זה יהיה משרה מלאה. אבל שטויות כאלה עוד לא שמענו. ולכן, אליעזר בן יהודה, סתום פיך. זהו. הוא לא הסביר למה, אבל שהוא לא שבע רצון, זה די מוכר. אליעזר בן יהודה רוצה לדעת למה, ישאל. אחרים רוצים לדעת, ישאלו. איך זה נקרא בגמרא? סבת, פרק כל כתבי. האם הולכים לבית אבידן, לא בית אבידן? זה מקום שמתווכחים עם עובדי עבודה זרה. אז כתוב, הוא בא וצועק. הוא אומר, זה לא בסדר. אז הוא מציל. אני מבין שהוא צועק, הוא לא יכול להסביר הריחות. הוא צועק, זה לא נכון. אז יש אנשים, הנה הוא צעק, זה לא נכון. מתעניינים, שואלים, אם הם רוצים. כי הוא צעק. אז אי אפשר הכל להכניס שם. ברגע שאתה מסביר, זה הסבר, מטריל פלפולים. פעם סיפרתי לרב סודה. שבהתחלה ניתוחי השתלת לב, זה לא הלך. עכשיו זה הולך, כל יום הרבה. כי הרגו שני אנשים, זה שלקחו את הלב, זה שהשתו את הלב. כי הגוף פלט את הלב. עכשיו, אחר כך למדו איך לדכא את התגובה החיסונית, אימונולוגית, על ידי אנטי-אימונולוגי שהגוף מסתגל לשתן. אמרתי לרב סעודה שהרב פיינשטיין אמר אסור ואיני מנמק כי יתווכחו איתי. אמרו, תגיד עוד פעם, זה יפה. לפעמים ההנמקה היא מקלקלת כי אדם מתחיל להתפלפל. הוא מפרש ככה, הוא מפרש ככה. לכן לפעמים יותר טוב לומר לא. וזהו. אם באמת הוא רוצה לדעת, אז הוא ישאל. זה לא אומר שעכשיו צריך להתאבד ולהתחיל להצביע, לא יודע מה, דגל התורה, רממל אין בחירות. אבל חייבים להיות מודעים. אבל יש שם תלמידי חכמים. אז מה אם יש תלמידי חכמים?
אני מכיר תלמיד חכם גדול אחד, ושיתו בו, בגדול. הוא היה גם תלמיד, אחיה השילוני, שרבם בנבט הצליח לשתות בו, והכתיב אותו על נייר. והיה נביא, נייר שפתח את הדלת לעבודה זרה. הוא היה הכי גדול, אבל הוא הצליח לרמות. אז מה אם יש תלמידי חכמים? אנחנו עדיינים פה, אנשים שם יושבים, כל אחד לחוד, הוא כולו חמוד. לא, זה לא הנושא, הנושא, האם זה צריך להיות הכיוון של המפלגה, או לא. כן, מה הוא שואל שם? אפשר להירשם במפלגה של הנביאים למפרע. אני לא יודע מה אחרים אמרו. אני רק אמרתי דבר אחד. אם זה לא הוא, אפשר לומר קדיש על מפלגה דתית לאומית. אנשים אמרו, לא יגיע לאחוז חסימה. הוא כוחני, גם הגברת השנייה שאמרתי שמה, ילד שקד, היא כוחנית, הם יקימו לתחייה. אין פתרון אחר. כי הם אנשים כוחניים ולוחמניים. וכן היה. אני לא יודע עדיף. אני רוצה שתהיה מפלגה דתית לאומית. בסדר, אני מעדיף מפלגה דתית לאומית פשרנית מאשר בלי מפלגה דתית בכלל. היא פשרנית, היא גיבורה, אבל אם אין לך, תקים לתחייה יש מאין, זה מסובך. אז הוא אדם כוחני, הוא לא יודע להזיז דברים, כי זה בולדוזר, ברוך השם. אז יש בן אדם, הוא עומד למות, הנה רופא טוב, אבל הציציות שלו קצרות מדי. זה הנושא עכשיו? יש לו ציציות, אבל קצרות. זה לא בודקים. זה הכל, אבל זה הנושא שלנו כרגע. עכשיו אתה רוצה לשאול, האם אז, עזוב אז. עכשיו אנחנו דנים על האיגרת של הרב טאו. ורק עונים לשאלה אחת. למה הוא כתב חריף? זה השאלה היחידה. לפעמים צריך לדבר חריף. אין ברירה. ולפעמים לא. לפעמים צריך לדבר כמו בית הלל, לפעמים כמו הלל, לפעמים כמו שמאי, או בית הלל או בית שמאי. תלוי. גם שמאי החריף, תורה וזה החוצה. הלל, בבקשה. מי צודק? הלל או שמאי? עיין אין היה. תלוי במצב. אם אתה רוצה לתקן ולקדם הלל, לאט וסבלנות. אבל אם אתה רוצה לקלקל את הקיים, שמאי, שדופק על השולחן. זה לא אותו דבר. הקומונרית שואלת, מסביב למדורה, אחד חניך חינך, נשק חניכה. מה לעשות? אמרתי, זה מקובל אצלכם בסניף? לא. זה הפעם הראשונה? כן. תזרוקו אותם מהסניף. ומדורה מעורבת זה מותר? גם לא. ולמה אתה לא זורק אותם מהסניף? אני לא אשאר סניף. זה צריך סבלנות, לאט לאט, נתקן, גם זה. כמו שמתקנים בבני עקיבא, כל שנה יותר טוב. אבל הוא, החניכים האלה הם מקלקלים. מקלקלים? שמאי, החוצה. יעשו תשובה, נקבל. זה קלקול חדש,
קלקול חדש על ציון יחשיך. אבל אתה רוצה לתקן, לאט אי אפשר בבת אחת לתקן. אבל פה זה קלקולים שלא היו. זאת אומרת, אני חוזר על עצמי, חוזר על עצמי, חוזר על עצמי. ובזה צועקים, כמו שמי. פעם שאלו את הרב ציודה. פעמים הרב כמו הלל, פעמים הרב כמו שמי. הוא אמר, הלל היה הלל, בזכות שהיה שמי, יכול להרשות לעצמו להיות הלל. ושמי יכול להרשות לעצמו להיות שמי. כי יש הלל, אני צריך להיות גם הלל, גם שמי. וגם הרב ציודה לפעמים, היה מאוד צועק. צועק, הוא מדבר בביטויים קשים. אז אנשים אמרו לו, אתה קשה, אבא שלך היה רך. כן, סתום פיך זה רך. תלוי מתי היה רך, תלוי במה. שאלה אחרונה. מה אתה צריך לעשות לקבוצת המכתב הזה? כלום. להבין את המכתב, אם ישאלו אותך, להסביר. לא נתפזר עכשיו תלמידים. גדוד המכתב. כל אחד הולך פה גדוד המכתב, תופסים אנשים ברחוב ומסבירים את המכתב. אתה צריך להבין מה כתוב במכתב. תפגוש אנשים, ישאלו אותך, תסביר להם. אז הוא לא יעשה נסיגה. אז הוא יחשוב, הוא יהסס, הוא יעשה פחות טעויות. אתה סתם שואל שאלה של תלמיד ישיבה, כאילו אתה לא יודע מה זה, שמה שאנשים חושבים זה משפיע. זה משפיע. יכול להיות שגם המכתב הזה לבדו השפיע. יכול להיות שהשפיע באופן לא מודע, גם יכול להיות. אבל עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, זה משפיע. אז אתה תדבר, תסביר. אמרנו שאלה אחרונה. טוב, שאלה אחרי האחרונה. איך קוראים לזה? משלים. ספרדים אמרו אחרון, זה משלים, טוב. אבל זה, פה זה ישיבה, פה זה לא איזה סניף של המפלגה. סניף של המפלגה, סניף עטרת ירושלים של המפלגה, אפשר גם לצרף כמה ערבים, ואנחנו מקיימים פה דיונים על דרכה של המפלגה. אנחנו לא עוסקים בפוליטיקה, זה לא הנושא שלנו, אנחנו לא מבינים בפוליטיקה, באמת אנחנו לא מבינים, וזה לא הנושא. כמו שקראתי אתמול, שחתנו של רבי יוסף אמר לו, שב, שב, תלמד. אל תבוא לתת לי עצות. וגם אני לא מבין בפוליטיקה. אני מבין באופן כללי. איך צריך לנהל, כיוון, אני לא מבין. אני מבין תורה. אנחנו מדברים תורה. אנחנו מדברים נצח, אנחנו מדברים פוליטיקה. אנחנו נגד פוליטיקה. מקווה שיצאו מהישיבה הזאת גם פוליטיקאים, רק שתהיו פוליטיקאים, תזכרו את החבר'ה, לעזור קצת לישיבה, לעזור קצת כלכלית, קצת כלכלית, קצת כספית, קצת פיננסית, קצת תקציבית, לפי בחירתכם, לא אומר מה. טוב, עד כאן.